שלום לכולם, כאן רועי, והיום אני אלמד אתכם איך להוריד סרטונים לפייסבוק. אז כן, שימו לב, אני סתם העליתי מפייסבוק הרנדומלי את האינטרו שלנו. כפי שאתם מכירים את כבר בסרטונים קודמים. אז בעיקרון, מה שעושים, זה הולכים לקישור פה שלמעלה, ומחליפים את ה-www ב-m. לוחצים Enter, ונכנסתי לפה. עכשיו, אם אני מפעיל את הסרטון, זה מראה את זה. בזמן הסרטון אני לוחץ לחצן ימני, ואז שמור וידאו קאט. אני שומר אותו, איזה שאני רוצה. וזה הכל. תודה שצפיתם, יאללה ביי.